טוב, אז חברים, בסרטון שלנו אנחנו הולכים לכתוב מסוכריות החמיצות, החריפות והמגעילות האלה נראה לי, לפי מה שאומרים. אם אתם שואלים אותי למה זה בשקית, מה אתה טעמת, עכשיו אתה עושה על זה סרטון, אז לא. מה שקרה זה שאני ניסיתי לפתוח את זה והכל נפל לי על הרצפה ולא ידעתי איך לעשות את זה, אז עכשיו אני עושה לכם את זה בבלוג עכשיו. אז בואו נפתח את זה. מי פותח אבל מזה? אני פותח פשוט ככה בקרע. בום, פתוח. הנה, כמו שאתם רואים נקרא הכל. אז יש לנו כאן את זה ואת זה. יש לנו כאן עוד מלא שאני לא הולך לגמור אותם, אם אתם שואלים למה, כי אומרים. אני קודם כל חייב לבדוק. זה נראה לי חריף לפי זה פה, וזה נראה לי גם חריף. אוקיי, אז יאללה, בואו ניתם. אם אני מצליח לשרוד 10 שניות בלי פרצוף, אתם חייבים להירשם לערוץ הזה. טוב, יאללה. הנה. בואו תקשיבו, זה נראה רע. תתעלמו מהרעש ברקע, זה סתם סרט שפשוט אין כך כמו השי. זה גם? לא. זה גם הביתים? כן, עוד מעט. טוב, אז בקיצור יש לנו סטופר מ3, 2, 1. הסבנים. 1 פרסות. זה לא ניתח. זה לא ניתח. האלה. זה לא ניתח. אופיר, זה לא ניתח. וואו. וואו, נכון? אופיר, זה לא ניתח. תירשמו לערוץ. אופיר,